ואני אכן רוצה עכשיו להזמין את חן כהן, מרצה נחשב שמעביר תכנים בישראל ובחול. בעבר חן ניהל צוות והדריך בפרויקט אתגר 22 פלוס והשתתף בארגון הפגנות ודוכנים. היום הוא מרצה בבתי ספר מטעם אנונימוס, מדריך בהכשרת פעילים, מעביר סדנאות בחשיבה אסטרטגית, פעילות פרגמטית ואפקטיביות. קדימה חן. אוקיי, אז תודה על ההצגה, תודה באמת לויגן פרנדלי על הארגון של הקונגרס המשמעותי הזה. תודה לכם כמובן שהגעתם והשכמתם קום. אני רוצה להתחיל את השיחה שלנו היום בכמה שאלות. כמה מאיתנו מאמינים שישראל תהיה המדינה הטבעונית הראשונה בעולם? תרימו את היד, כל מי שמאמין בזה. כמה מאיתנו מאמינים שזה יקרה ב-40 שנים הקרובות? אוקיי. כמה מאיתנו מאמינים שקהילה מאוחדת וחזקה, בדומה להרבה למה שמיקי ציינה, יכול בעצם לקרב את היום הזה, יכול להאיץ את התהליך שישראל תהיה מדינה טבעונית? כמעט כולנו, תסתכלו. כולנו פעילים למען בעלי חיים, נכון? הגענו לכאן, לקונגרס, ואנחנו פעילים למען כל בעלי החיים, אנושיים ולא אנושיים. ואנחנו מפצירים בפני אנשים להסתכל להם בעיניים, לגלות רחמים על בעלי החיים, אמפתיה, חמלה, וקוראים חמלה לכולם, צדק לכל. רגע. חמלה לכולם? בואו נגדיר שנייה, מה זה חמלה לכולם? חמלה גם לעצמנו? מה זה אומר? אז קודם כל, חמלה היא רגש המבטא תחושה של השתתפות בסבל או בקושי, ולא רק השתתפות בתחושה הזאת, אלא גם רצון אמיתי לעזור ולהקל על הקושי, להפחית מהסבל הזה. זה בעצם איזשהו טוב לב מיוחד כלפי מי שסובל, כלפי מי שמתקשה. ומה זה לעצמנו? חמלה הגדרנו, מה זה לעצמנו? לעצמנו, ברשותכם, אני אחלק לשניים. הראשון זה כלפי, כל אחד כלפי עצמו, כלפיי, חן, הגוף, הנפש שלי. וכלפי עצמנו זה גם כלפי הקהילה שלנו, אוקיי? הקהילה בתוך עצמה, חמלה בתוך הקהילה. האם אנחנו באמת פועלים בחמלה גם כלפי בני האדם, ובמיוחד כלפי החברים שלנו לפעילות בתוך התנועה הטבעונית? האם אנחנו באמת חומלים, מרגישים חמלה כלפי עצמנו? בוודאי שחלקנו יותר וחלקנו פחות, אבל אנחנו לא שואלים מספיק את השאלה הזאת את עצמנו. בתוך הקהילה אנחנו צריכים לממש את החברה שבה היינו רוצים לחיות, את החברה שאנחנו שואפים להשיג, ולהתנהל ולהתנהג בקהילה כאילו זה העולם הטבעוני שאנחנו רוצים להשיג, המדינה הטבעונית הזאת, החברה החומלת והרצויה. חברה כזאת בעיקר נשענת על ערכים כמו שקיפות, כי אין לנו מה להסתיר בערכים שלנו. ערכים כמו אי-אלימות, אי-פגיעה, נכון? אנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד. וכמובן, חמלה. הקהילה שלנו צריכה להיות הדוגמה האישית של החברה החומלת של העולם הטבעוני. כשגנדי אמר עלינו להיות השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם, המשפט שאנחנו נוטים להשתמש בו הרבה פעמים, אפשר באמת כמובן להסתכל על המשפט הזה במובן הקלאסי שלו, של כל אחד יהיה הדוגמה והשינוי שהוא רוצה לראות בעולם. אבל אני רוצה להציע מבט נוסף על המשפט הזה. בואו לא נשכח, יהיו באנגלית, זה לא רק יחיד, זה גם רבים. בואו נהיה גם אנחנו בתור קהילה השינוי שאנחנו רוצים לראות בעולם. בואו נהיה הדוגמה האישית. שלא תבינו אותי לא נכון. תחרותיות למשל בין אנשים, בין ארגונים בתנועה שלנו, מבורכת. היא בסדר גמור. כל עוד אין בה דריכה אחד על השני. זה בסדר לא להסכים, להתעקש ולפעול בדרך שלך, אבל אין לנו מה לעשות את זה תוך כדי שלילה, הפללה, גינוי של אנשים אחרים או של דרכים אחרות. אין לנו מה להתעסק בלמה אתם לא צודקים ואני כן. בואו שכל אחד ואחת מאיתנו
נעשה את הדבר הנכון בעינינו, הדבר הכי משפיע, הדבר הכי אפקטיבי בעינינו, תאמינו לי שמי שמתחבר לדרך שלכם, יבוא אחריכם. באופן ממש אוטומטי שכזה. וזה לא שאי אפשר להעביר ביקורת. אפשר, ואפילו צריך, רצוי, אחרת איך נשתפר. אבל אנחנו צריכים גם לשים לב לתת ביקורת בצורה נאותה, לא פוגנית, בצורה נעימה, כדי שהצד השני יוכל באמת להקשיב וליישם. ואפשר לעשות את זה בכמה דרכים. אז קודם כל, כשמעבירים ביקורת, אפשר, רצוי מאוד לעשות את הביקורת הזאת, להעביר את הביקורת על פעילויות, על סיטואציות, על אירועים שהיינו בהם, על שיחות ספציפיות, על איזשהו פוסט, על משהו שהוא מאוד ממוקד במקום ובזמן, ולאו דווקא על אנשים או על ארגונים. זה מאוד מכליל, זה מאוד משטח את הדיון, זה חסר הקשר. טיפ נוסף על ביקורת, בדרך כלל ידוע, תגידו מילה טובה ליד הביקורת, כדי שיהיה איזשהו נועם מסוים לשמוע אותה, אבל אצלנו בתנועה זה אפילו עוד יותר חשוב. ביקורת בונה תמיד נאמרת לצד הערכה של הפעילות, כי באמת הפעילות שלנו לא מובנת מאליה. גם אם אני לא מסכים עם פעילות של מישהו, עם דרך פעילות של מישהו אחר, אין ספק שיש לי מה להעריך ולהוקיר תודה על הפעילות שלו. כולנו באותה סירה, כולנו כאן לאותה המטרה. אז קודם כל, באמת להעריך את בכלל זה שהבן אדם הולך, עושה, קם ופועל, ואפשר לתת איזושהי הערה על הפעילות עצמה. ביקורת הורסת נאמרת לבדה, בלי הקשר, והיא תמיד מותירה איזושהי תחושה לא נעימה, תחושה מאוד שלילית. ויכוחים פנים תנועתיים הם באמת טובים. הם מפרים אותנו, הם משכללים אותנו, הם גורמים לנו לחשוב יותר טוב, לצאת מהקופסה. זה מה שאני, חבריי ואני מנסים לעשות באקטיב ויגן, לייצר איזה שהם דיונים על אסטרטגיה, ויכוחים, זה בסדר. אבל הוויכוחים האלה יכולים להיות גם מסוכנים לפעמים. כשמתפתחת מחשבה או גישה של רק הדרך שלנו הכי טובה, או רק האסטרטגיה שלנו עובדת. מעין דוגמטיות מסוימת, מעין איזושהי ראייה צרה, החלטית, שזו הדרך הכי נכונה וזהו. זה לא באמת עוזר, זה לא מפרה ולא מקדם אותנו. הדיבייטים שיהיו כאן היום מצוינים על נושאים באמת חשובים ועקרוניים, ואני מציע שמעבר לבעד ונגד נבין וניקח ברבון מוגבל שיש עוד המון קשת של דעות ועמדות בין בעד ונגד. דברים הם לא שחור ולבן, יש מנעד רחב של גישות, עמדות, דעות, לכל שאלה פרקטית או פילוסופית. כי אנחנו צריכים באמת את כל הגיוון האקטיביסטי בתנועה. ניקח דוגמה, למשל, חינוך, חינוך, הרצאות בתיכונים של עמותת אנונימוס, הרצאות, שבוע זכויות בעלי חיים. פעילות נוספת, פרסום מחקר מדעי שמבסס את זה שתזונה צמחית בריאה, ואפילו יותר מזה, יכולה למנוע מחלות על ידי עמותה של תזונאיות טבעוניות או חלק מהן בעמותת עתיד או על ידי הפורום לתזונה בת קיימא, ופעילות שהיא מחאה, שתיקה רועמת של החזית לשחרור בעלי חיים. כל הפעילויות האלה הן הן משלימות אחת את השנייה, אוקיי? הן מפרות אחת את השנייה. הן עונות לסוגים מסוימים של אנשים על מעצורים כאלה ואחרים. אוקיי? ועל אף המחלקות שלנו, מדי פעם אנחנו צריכים לשאוף ולהגיע להסכמות בתנועה ולשיתופי פעולה. לא תמיד, ברור שלא, מדי פעם. ואתם יודעים, זה פשוט כל כך חשוב, כי כשאנחנו ביחד, אנחנו באמת חזקים יותר. אנחנו רואים את זה כל פעם שאנחנו עובדים ביחד. לפעמים שואלים אותי, למה? זה, עזוב, יש, אתה יודע, כמה ארגונים, כמה גישות, הכל בסדר, לפעמים מסתכסכים. אני רוצה להראות לכם איזשהו תרשים. בתרשים הזה שהכנתי, כל ציור, כל עיגול כתום מייצג איזושהי חברה, אחת מחברות המזון הגדולות בישראל, את תקציב הפרסום שלהם. ככל שהעיגול גדול יותר, תקציב הפרסום גדול יותר. בעיגולים הקטנים, הירוקים, כאן למטה,
אפשר לראות תקציב, לא פרסום, תקציב כולל של שתיים מהעמותות, סדר גודל של התקציב של שתיים מהעמותות בישראל. תנו לחיות לחיות ואנונימוס. אני לא בא להציג את התרשים הזה, שאגב, עמותות קטנות יותר, אפילו פיקסל לא מכניס את העיגול שלהם. אני לא בא להציג את התרשים הזה כדי לייאש או לדכא, אני רוצה להגיד שאנחנו עדיין קטנים, אנחנו עדיין עניים במשאבים. ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו בעצם להתווכח על המשאבים שלנו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להגדיל את התנועה שלנו, להגדיל את המשאבים שיש לנו, כל הזמן לגדול כדי להטות את הכף, להתחזק מול היריבים שלנו. ומה הם המשאבים שלנו? כסף ופעילים. אין לנו הרבה יותר מזה. כסף לא יביא את המהפכה. הפעילים, המשאב האנושי, בהחלט יביא את המהפכה. ואנחנו צריכים תמיד לשאוף להגדיל את התנועה שלנו, את המשאבים, את העוגה הטבעונית שלנו, כן? להגדיל את העוגה הזאת, לא להתווכח עליה, לא לנסות לחלק אותה מחדש, לא לריב על תרומות, לנסות לשייך פעילים, לעשות חרמות. אנחנו צריכים לגייס עוד כסף. אנחנו צריכים להכשיר עוד פעילים, לגייס עוד פעילים, כדי שיהיו פעילים בכמה מסגרות, לא באחת. לפני כמה חודשים ראיתי כתבה באנגלית על התנועה הטבעונית האמריקאית, איך היא השתנתה בשנים האחרונות והצליחה לייצר ככה משהו חדש. והמשפט הראשון בכתבה הזאת אומר, "The American vegan movement was always its own worst enemy." התנועה הטבעונית האמריקאית תמיד הייתה האויב הכי גדול של עצמה. ואתם יודעים, יש את האמירה הזאת שהדרך המהירה והטובה ביותר לדכא ולהחליש תנועה חברתית, היא מבפנים. ומה זה אומר? למשל, בואו ניקח איזושהי דוגמה. כשהוצמדה לנו התדמית של הקיצונים, הטרוריסטים לפעמים אפילו, יש סטריאוטיפ כזה. מה שקרה זה שחלק מהפעילים אמרו, וואלה, אני לא רוצה. לא רוצה להיות חלק מאנשים שנחשבים קיצונים, יש לי עבודה, משפחה, אני לא טרוריסט. בסדר? פעילים אחרים אמרו, לא אכפת לי, קיצוני זה מושג יחסי. זו האמת שלי, אלו הערכים שלי, וזה מה שנכון. ולאט לאט הדיון הזה, שהוא דיון לגיטימי על התדמית שלנו, על הדימוי שלנו, התרחק קצת יותר לדפנות, ויצר פילוג בתוך התנועה שלנו. והכל התחיל מזה שהדביקו לנו איזשהו סטריאוטיפ. והפילוגים האלה מחלישים אותנו. וזו רק דוגמה אחת להמון דיונים שאנחנו יכולים בזכותם להתרחק. מה עושים? מעלים מודעות, מבינים. סליחה? מעלים מודעות לקיום של הוויכוחים האלה, מבינים שזה קיים, זה בסדר, אבל לוקחים בחשבון שאין לנו מה להשקיע בדברים שמפרידים ומרחיקים בינינו. ודווקא יהיה לנו טוב יותר אם נשקיע בדברים שמקרבים בינינו, שמאחדים בינינו. גם הוויכוח העתיק והישן, האם לפעול בגישה של רווחה או שחרור, בקצרה, קמפיינים של רווחה, קמפיינים שאומרים שהשינוי יבוא בצורה הדרגתית, אינטלית, מצטברת, שאנחנו צריכים לשפר את התנאים של בעלי החיים במשקים, ובסוף, ביום מסוים, יגיע השחרור. קמפיינים של זכויות, של שחרור, של אבולישן, ביטול, אומרים שאנחנו צריכים לדרוש מכל האנשים להימנע מכל מוצרים מהחי, כאן, עכשיו, בלי הדרקתיות, בלי הפחתה, ולא בלי שיפור תנאים או משהו כזה. הוויכוח הזה פילג את התנועה הטבעונית, התנועה לזכויות בעלי חיים בעולם המון שנים, אפילו עשרות שנים כבר. אבל הוויכוח הזה, במיוחד היום, הוא עקר, הוא מיותר, כי שתי הגישות האלה משלימות אחת את השנייה, הן מפרות אחת את השנייה, האחת נותנת לגיטימיות לשנייה בזמנים ובמקומות מסוימים. סך הכל, פעילים צריכים לעבוד זה לצד זה, ולא זה נגד זה, נכון? חמלה קהילתית היא גם חמלה חברית. כלפי פעיל אחד, כלפי פעיל שני, טבעוני, כלפי חברו. ולמשל, בוויכוחים על שולחן האוכל, בעבודה או בפייסבוק הרבה פעמים, תהיה לנו הרצאה ספציפית על זה, אני רק רוצה להדגיש איזושהי נקודה בנוגע לחמלה.
לא להגיב אוטומטית. לפעמים אנחנו נכנסים לאיזשהו דיון, הרבה טוקבקים, ובאמת, גם אם זה דיון בתוך קבוצה סגורה, אנחנו מאוד אמוציונליים, וזה טבעי. לא להגיב אוטומטית, לא להיות עם יד קלה על ההדק, על המקלדת. עדיף להימנע מאותה התגובה האוטומטית, לקחת איזה כמה דקות של רגיעה, לנשום עמוק, להסתובב 10 דקות, רבע שעה, ולשאול את עצמנו, האם התגובה שלי מקרבת? האם היא מקדמת את הדיון? האם מה שאני רוצה לענות באמת עוזר כאן, או שאני רק רוצה לצאת צודק? ולהיות כנים עם עצמנו. האם אנחנו חושבים ונוהגים בצורה חומלת? או מה הצורה הכי חומלת שבה אני יכול להגיב ולענות עכשיו? לפעמים אין אפילו תועלת בתגובה, אז האם בכלל יש תועלת בתגובה הזאת? אני רוצה לתת דוגמה קלאסית, לפעמים איזשהו ידוען, ידוענית או חבר, ניסו טבעונות, לא הצליחו או הפסיקו אחרי חצי שנה, שנה. מקרה אחד שבן אדם גילה שהוא רזה, נהיה כחוש וחולה. והרבה פעמים אנחנו באמת רואים תגובות מאוד קשות, מאוד שליליות, כללות, גינויים. ויש גם תגובה אחרת, תגובה שאומרת, היי משה, תודה שניסית טבעונות. תודה שפתחת את הלב וגילית חמלה. ושניסית לעזור לחלשים בחברה שלנו. אם תרצה לנסות פעם הבאה, אני או אפנה אותך לתזונאים, יוכלו לעזור לך ולתת לך מענה לכל הצרכים הגופניים שלך כדי שתהיה בריא, כמובן. אני בטוח שבפעם הבאה, אם כשתנסה טבעונות, יחד עם המענה של הצרכים, על הצרכים הגופניים שלך ויחד עם טוב הלב שלך, זה יעבוד בפעם הבאה. איזו תגובה. איזו תגובה לדעתכם תגרום לאותו האדם לרצות לנסות שוב. לרצות להיות שייך לקהילה. שהיא התגובה הראשונה שמייצגת איזשהו מועדון טבעוני, שמי שלא בתנאים שלנו החוצה. או תגובה שאומרת ושבאמת מייצגת ומממשת את החמלה שאנחנו רוצים להביא לעולם גם כלפי אותו הבן אדם. תנועה אפקטיבית היא כזו שמביאה לעולם טבעוני, למדינה טבעונית, כמה שיותר מוקדם. היא תנועה וקהילה מאוחדת פנימה וגם החוצה. באחדות שלנו תמון הכוח הכי גדול שלנו. הפיצולים והמריבות הן מה שיכול להרוס את כל המאמצים שלנו. אני רוצה שנעשה איזשהו תרגיל קטן. כשאני אגיד לכם, אז תנסו שנייה להסתכל אחורה, קדימה, ימינה ושמאלה, להגיד שלום למי שאתם לא מכירים, להציג את שמכם, מאיפה אתם בארץ, מה הפעילות שלכם, בני כמה אתם, אם אתם רוצים, ולאחר הנעים להכיר הזה, תגידו תודה לאותו הבן אדם שיושב, שכרגע הכרתם, על הפעילות שלו, כי זה לא מובן מאליו. בואו נעשה את זה. קדימה, בלי להתבייש. קהילה מורכבת מסך אנשים, אוקיי? קהילה מורכבת מסך אנשים חומלים, שהחמלה שלהם כוללת גם את עצמם. מה זה אומר חמלה עצמית? לפי הפסיכולוגית האמריקאית, פרופסור קריסטי נף, חמלה עצמית מורכבת משלושה אלמנטים. הראשון הוא מודעות עצמית. מודעות להבחין ולזהות את המצבים הקשים שאנחנו נמצאים בהם, שאנחנו לחוצים, מתוחים, נרגזים, מבלי לשפוט את עצמנו ומבלי להגיב באופן מוגזם, או להתעלם ולהדחיק. לא זה ולא זה. קודם כל להיות מודע. האלמנט השני הוא אדיבות עצמית. כשאנחנו במצבים האלה, כשאנחנו עוברים תקופה קשה, להיות תומכים ומבינים את עצמנו. תארו לעצמכם שאתם מספרים למישהו על התקופה הקשה או על המשבר שאתם חווים כרגע, והוא מאוד מכיל, מבין ומקבל. תהיו ככה עם עצמכם. אל תהיו קשים עם עצמכם וביקורתיים. ואחרון חביב, חיבור עצמי. לזכור שכולם עושים טעויות,
כולם חווים קשיים לפעמים. כולנו בני אדם וכולנו באותה הסירה. זה חלק מהחוויה של כולם. אנחנו לא לבד בזה. ומוטב לנו לשאוף לאיזון נפשי. להיות מודעים, מקבלים, מכילים, גם את הדברים הטובים שיש בנו וגם את הדברים הרעים שיש בנו. להיות מודעים למי שאנחנו, ליכולות שלנו, למגבלות שלנו, וגם לחלומות ולשאיפות שלנו. לאהוב את עצמנו, לקבל. כך נוכל לחוש יותר סיפוק, פחות שחיקה. נוכל להיות פעילים למשך יותר זמן. נוכל לנהל חיים מהנים, מספקים ומשמעותיים. ועלינו להיות כך גם עם אחרים, לא להטיש אותם. הם חברים שלנו לפעילות, לתמוך ולדאוג גם לחברים הפעילים שלצידנו, שיהיו חומלים כלפי עצמם. כולנו נאבקים ביחד. כולנו נאבקים, אבל בואו נאבק ביחד. כי הפעילות שלנו היא כמו ריצת מרתון, אפילו אולטרה מרתון. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לפרוש באמצע, נכון? העולם הטבעוני, המדינה הטבעונית שאנחנו שואפים אליה, לצערנו לא תהיה כאן בשנה, שנתיים הקרובות. הפעילות שלנו היא ריצה למרחקים ארוכים. אנחנו לא יכולים לרוץ ספרינטים על ההתחלה, וגם לא באמצע. כמו שאצן מרתון מתאמן ולומד חצי שנה לפני מרתון, בואו גם אנחנו נלמד, נשאף לתוצאות הכי טובות, ונבין איך אנחנו עושים את הריצה הזאת נכון, בצורה הכי טובה שאפשר. ובהקשר הזה המלצה על קבוצה נהדרת בפייסבוק, מעגל אקטיביזם טבעוני, שמנוהלת בכישרון רב, על ידי שירי רז, שהרצתה כאן אתמול. קבוצה שהיא בעצם קבוצת תמיכה ובית לכל הפעילים הטבעונים. אתם יודעים, הרי לפעמים אנחנו יכולים לדמיין את עצמנו בתור משפחה. משפחה. משפחה של קהילה טבעונית. משפחה שיש בה אחים ואחיות, הורים וילדים. וגם במשפחה יש ריבים, יש סכסוכים, אבל יש גם את השאיפה הגדולה ביותר, בסוף להיות ביחד. לסיכום, בואו נשים לב לעצמנו, לבעלי חיים, אנושיים ולא אנושיים. בואו נכלול במעגלי החמלה הכל כך גדולים שלנו, גם את עצמנו, את הגוף שלנו, את הנפש שלנו. בואו נפתח את הראש ובמיוחד את הלב הרחב שיש לנו, גם כלפי פעילים אחרים. שלאו דווקא מסכימים איתנו, גם כלפי אנשים אחרים. הרי כולנו באותה סירה, כולנו רוצים להפחית את הסבל וכמה שפחות לפגוע. ואני יודע, לפעמים זה נראה בלתי אפשרי. ברגעים הקשים, במשברים, אנחנו יכולים לראות את עצמנו לא סולחים למישהו אף פעם. וזה נראה חסר סיכוי. אבל זה תמיד ככה. נלסון מנדלה אמר שזה תמיד נראה בלתי אפשרי עד שעושים את זה. אז בואו נמשיך להיות חלוצים של חזון, לפעול למען הגשמת החלום שלנו, מדינה טבעונית, עולם טבעוני, שבו בעלי חיים לא מנוצלים יותר. עולם מלא, מלא בחמלה, מוצף באהבה, ברצון טוב. בואו נכלול בחזון שלנו גם את הקהילה שלנו. נפעל למען קהילה מאוחדת, חזקה יותר, שמלאה, מלאה באהבה. ובחמלה, ובטוב לב לכל בעלי החיים, ובאמת באמת בחמלה לכולם. תודה.